אנחנו יכולים להיכנס? יש אזעקה, מרחב מוגן? סליחה, אפשר להיכנס? יש התקפה של טילים מאיראן. סליחה. יש אזעקה, אפשר להיכנס לממ"ד? כבוד השר, יש כאן מורה. אני מורה בישראל. היי, אני מורה. אתה יכול לפתוח לי בבקשה? מה? תפתח לי אבל. יש התקפה של טילים מאיראן. היי, שר חינוך. שר חינוך, אני מורה בישראל. תגן עליי מפני הטילים. אתה עם הממשלה שלך. אתה תקפת אותם, והטילים האלה זה באשמתך. תגן עליי! תן לי להיכנס! אם ייפול טיל, אם שערה משערת ראשי תיפול, זה על הצוואר שלך, כבוד השר! שר כישלון לא נותן לנו להיכנס לממ"ד שלו. 2 באפריל, ערב, פסח. תנו לנו להיכנס, רבותיי! איפה המרחב המוגן? הופה! עירותים מעלינו, ואנחנו כאן ולא נותנים לנו להיכנס. שמור עלינו, אדוני! תשמור, אם לא אתה, מי ישמור? ריבונו של עולם! פיצוצים ברקע. מטורף. שומרים על השר ומפקירים את האזרחים. וואו! אנחנו מופקרים, כבוד השר! אנחנו מופקרים! את האזרחים. מטורף! שר כישלון, הפקרה! ריבונו של עולם! תן לנו להיכנס למרחב המוגן! לא נורמלים. פיצוצים! יש פה פיצוצים! איזה הפקרה!